טוב, אנחנו ממשיכים בענייני קידוש, והנושא שלנו היום זה שיעור השתייה בקידוש. יש בחז"ל אולי נמצא דפים, אולי אין דפים, לא חשוב. אנחנו נוצרים בחז"ל כמה שיעורים. השיעור הבסיסי ביותר זה שיעור רביעית. כתוב הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורות, שבכל החיובים שאדם צריך להתחייב על שתייה, אז הוא מתחייב רק על שיעור רביעית. זה שיעור שתייה, שיעור רביעית. אדם, דוגמה נזיר, צריך לשתות רביעית. אדם, אני נניח, שתה מאכלות אסורות, שתה מיץ חזיר, חייב על שיעור רביעית. זה שיעור אחד. שיעור אחר לגמרי, אנחנו מוצאים ביום הכיפורים. יום הכיפורים, כפי שראיתם בסוגיה, כתוב שמתחייבים, זה מחלוקת, בית שמאי אומרים רביעית, בית הלל אומרים מלוא לוגמיו, בשורה, מסרת יומא בשורה השלישית, והגמרא מסבירה שמלוא לוגמיו, פירושו דבר, כמלוא לוגמיו, מיד אני אסביר, ושם השיעור אחר לגמרי, ביום הכיפורים חייבים על יתובי דייטה. יתובי דייטה הכוונה, אדם אוכל משהו שנותן לו מנוחה, מנוחת הנפש, הוא רעב, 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 אכל משהו וזה מרגיע אותו. זה שיעור יתובי דייטה. זה לא שיעור אכילה. זה לא שיעור שתייה. זה שיעור יתובי דייטה. יכול להיות שאדם תתיישב דעתו בפחות, פחות, יותר, תלוי. זה שיעור אחר, יתובי דייטה. מה זה מלוא לוגמיו? מלוא לוגמיו, הכוונה, מילוי אחיך. כי מלוא לוגמיו, הכוונה מחצית מאחיך. נראה כמלוא לוגמיו, כי בצד הזה נפוח, אז מצד אחד זה נפוח, נראה כמלוא לוגמיו. אבל זה לא מלוא לוגמיו, זה כמלוא לוגמיו, מחצית אחיך. לכן בדרך כלל לפני יום כיפור, כשאנשים באים לשתות, אני צריך לשתות לשיעורים, לשידורים, אז אומרים, אתה צריך לשתות פחות ממלוא לוגמיו. איך? אתה מלא את הפה? תירוק מה שיש בפה, תחלק לחצי, זה נקרא כמלוא לוגמיו. ארבע כוסות, כתוב בגמרא לגבי ארבע כוסות, שאדם צריך לשתות רוב כוס. תוספות מצטטים את זה, זה גמרא, לומדים הרבה פסחים, כתוב רוב כוס. אז יש לנו כבר שלושה שיעורים. שיעור רביעית, שיעור כמלוא לוגמיו, שיעור רוב כוס. רוב איזה כוס? נראה בהמשך זה מחלוקת גדולה. כיוון שכתוב שהכוס של הקידוש, שכוס של ארבע כוסות יש בו רביעית, אז יש כאלה שאומרים שרוב כוס, הכוונה רוב רביעית. ויש כאלה שאומרים לא, רוב כוס הכוונה רוב של הכוס שאתה משתמש. אם אתה החלטת להשתמש באגרטל בתור כוס לארבע כוסות, צריך לשתות רוב כוס של אגרטל. לכן ההמלצה היא לא להשתמש באגרטל מליל הסדר. זה תלוי, זה מחלוקת. נראה את זה מחלוקת בהמשך. אז יש לנו שלושה שיעורים. ומה השאלה? היחס בין שלושת השיעורים. רביעית, מלוא לוגמיו,
זה שיעור אחר. רוב כוס זה משהו אחר. האם זה אותו דבר או לא אותו דבר? אז נתחיל. ולגבי קידוש, כתוב מסרת עירובין ובמסרת פסחים, המקדש אם טעם מלוא לוגמיו יצא ואם לאו לא יצא. אז כתוב שאדם צריך בקידוש צריך לשתות מלוא לוגמיו. על וזה יש לנו עוד שיעור, שיעור רביעי, מלוא לוגמיו. והתוספות אומרים, לא יהיה. כמו שבמסרת יומא, שכתוב מלוא לוגמיו, פירשנו כמלוא לוגמיו, זאת אומרת מחצית מלוא לוגמיו. כך גם לימי קידוש, לא צריכים מלוא לוגמיו, אלא מספיק, כמלוא לוגמיו. זה החידוש הראשון של תוספות. כן. זה פירוש הראשון של תוספות. זה החידוש הראשון. חידוש שני של תוספות, היחס בין רביעית לבין מלוא לוגמה. אז בשביל זה אני אקרא את הגמרא ביומא, ונראה איך התוספות מוכיחים מה היחס בין רביעית לכמלוא לוגמיו ומלוא לוגמיו. אז אומרת הגמרא, השותה ביום הכיפורים יומא דף פה עמוד א', השותה מלוא לוגמיו ביום הכיפורים חייב. אמר רבי דומה שמלוא מלוא לוגמיו ממש, אלא כמלוא, אלא כל שילו יסלקנו לצד אחד ויראה כמלוא לוגמיו. זאת אומרת לא כל אחר, אלא צד אחד של אחר, זה כמלוא לוגמיו. והנתנה מלוא לוגמיו, הם רק אם לא לוגמיו, מי טבעי. כמה ישתה ויהיה חייף, בית שם אומרים רביעית, בית אלה אומרים לא לוגמיו. רבי יהודה אומר, מישהו אומר בלעזר, כי אם לא לוגמיו! אז אתה לא יכול להגיד שאם לא לוגמיו זה כי אם לא לוגמיו, כי זה אם כן בית הלל, זה כמו רבי לעזר. רבי יהודה בן ביתר אומר כמיד מיה. אומרת הגמרא, מה אתה מקשה? מה אתה מקשה? כתוב פה מלוא לוגמיו, מעדיפה ממתניתין, כמו שאת המשנה שלנו, משנה במסרת יומא, פירשנו מה לא לוגמיו, הכוונה כי מלוא לוגמיו. אז גם מה שכתוב כאן, בית הלל אומרים מלוא לוגמיו, הכוונה כדי לוגמיו, דוקמנה כדי יראה, אחרי דבר כדי יראה. יחי היינו עוד רבי אליעזר, אני כבר דילגתי בקריאה לשאלה. אז יוצא שרבי אליעזר ובית הלל אומרים אותו דבר, מלוא לוגמיו זה כמלוא לוגמיו, רבי אליעזר אומרים מלוא לוגמיו. יקרא בינינו, כמלוא לוגמיו דחוק. שואלת הגמרא, אם לפי בית הלל חייבים על כמלוא לוגמיו, אז מתקיף לרב הושעיה, אם כן אבל הם מכולי בית שמאי מחומרא בית הלל. מתי אדם מתחייב לפי בית הלל? כמלוא לוגמיו. מתי אדם מתחייב לפי בית שמאי? רביעית. מה יותר גדול, רביעית או כמלוא לוגמיו? הגמרא מניחה שכמלוא לוגמיו זה פחת, זה קטן, זה פחות. אז יוצא שבית הלל מחמיר, כי אם אדם שתה אפילו כמלוא לוגמיו, לפי בית הלל הוא חייב, בעוד שלפי בית שמאי הוא חייב רק ברביעית. אז רואים מכאן שהגמרא מבינה שכמלוא לוגמיו זה פחות מרביעית. איפה יש לכם לורדים פה? אז דבר ראשון, מוכח שרביעית זה יותר מכמלוא לוגמיו. אז זה כבר חשוב. אפשר ללמוד עוד דבר אחד. מה היחס בין מלוא לוגמיו לבין רביעית? מה? מה אתה אומר? מתוך שהגמרא לא הקשתה לפני כן. כשהגמרא חשבה שמדובר על מלוא לוגמיו, הגמרא לא שאלה בית הלל מחמירים. סימן שכשהיה כתוב מלוא לוגמיו, חשבה הגמרא שבית הלל מקילים. למה בית הלל מקילים? כי מלוא לוגמיו זה יותר מרביעית. אז זהו זה. אז אפשר לרשום ככה, זה מה שתוספות טוענים, מלוא לוגמיו
זה יותר מרביעית, ורביעית זה יותר מכמלוא לוגמה. מה? אולי זה שווה? אז אם זה שווה, מה המחלוקת? בסדר, אז אפשר להגיד את זה, אפשר להגיד את זה, תוספות לא הבינו ככה. אפשר להגיד את זה, תוספות לא מבינים את זה. אני שומע? נראה את זה בהמשך. נראה את זה בהמשך. אז זה הסיפור בעצם לפי תוספות. מלוא לוגמיו זה יותר מרביעית, רביעית זה יותר מכמלוא לוגמיו. אז לפי זה יוצא שלפי תוספות בקידוש צריכים להחזיק בפשטות כוס שיש בו רביעית, אבל לא צריכים לשתות את כל הרביעית, אלא כמלוא לוגמיו. עכשיו, כמה זה? אז בואו נראה בהתחלה מהר את התוספות הראשון, ואחר כך נראה את התוספות השני. תוספות ראשון. אם טעם מלוא לוגמיו, פירש רבנו טעם, זה רבנו טעם, דם מלוא לוגמיו, לאו דווקא. לאו דווקא מלוא לוגמיו. אלא רוצה לומר כבר מפרש בברד ומטרדו יומה, כל שינו מסלקות צדך ונראה כמלוא לוגמיו. זאת אומרת, לגבי קידוש מספיק, כמלוא לוגמיו. ופרק בהטרדו יומה מאוחר דמלא לוגמיו, נפיש ברביעית. מלוא לוגמיו זה יותר מרביעית. ובערבי פסוחים, כלומר, ועוד ראיה. עוד ראיה שבקידוש לא צריכים לשתות כל מלוא לוגמיו. למה? כי מלוא לוגמיו זה יותר מרביעית. פסיק, ובערבי פסחים אמר דבר כוסופט, יש שיעור רביעית. וכוס של קידוש אחד מהם. ואיך איתו מלוא לוגמיו, ואין בו כל כך. כתוב שארבע כוסות, כל כוס זה רביעית. אחד מהכוסות של ארבע כוסות בליל הסדר זה כוס של הקידוש. זאת אומרת, הכוס שלך מכילה בסך הכל רביעית. אם מלוא לוגמיו, אם צריכים לשתות מלוא לוגמיו, ומלוא לוגמיו זה יותר מרביעית, אז איך הוא ישתה בכוס של קידוש שיש בו רביעית, יותר מרביעית? עוד פעם. אם צריכים בקידוש לשתות מלוא לוגמיו, ולא מלוא לוגמיו, זה יותר מרביעית. אתה צריך לשתות יותר מרביעית. אתה צריך להיות לך כוס יותר מרביעית. אבל בליל הסדר, הכוס שלך הוא רביעית. מוכח מכאן, שבקידוש לא צריך לשתות מלוא לוגמיו, שזה יותר מרביעית, אלא מספיק לשתות. כמלוא לוגמיו, שזה פחות מרביעית. זה הראיה השנייה של תוספות. תוספות נוסף. אם טעם מלוא לוגמיו יצא, תוספות בפסוחים. כדי לפרש ביומה, כל שלא מסתכל כל צד אחד יראה כמלוא לוגמיו, ופחות מרביעית, כדי אומרים הנתם. אבל לא לוגמיו הנתם יותר מרביעית. ונראה שהוא רוב רביעית. דמרנן לקמן, ועוד השתה רובה דקסה. והתוספות מלמד אותנו מה היחס בין כמלוא לוגמיו, שכמלוא לוגמיו שווה רוב כוס. רוב איזה כוס? רוב איזה כוס? כתוב שם במסר הפסחים שהכוס שלך צריך להכיל רביעית. אז מה זה נקרא רוב כוס? תשובה? 51% מרביעית. קצת יותר מחצי רביעית. וזה נקרא כמלוא לוגמיו. שווה רוב כוס, שווה רוב רביעית. שווה 51% של רביעית. זה מה שתוספות. זה או זה. זה שיטת התוספות. כן. נכון. 51% של רביעית, לא 50% ו-1% מהחך. חך זה לא בערך רביעית. כמה החך שלך? מדדת? רביעית בדיוק? לא, רביעית פלוס. קיצור, זה לא קשור. כמלוא לוגמיו, זה מחצית מהחך. תוספות מנסים להעביר את זה משיעור, נקרא לזה, סובייקטיבי, ולתרגם את זה לאיזה שיעור אובייקטיבי.
שהוא אובייקטיבי, זה רביעיות. הרביעית, הוא אומר, זה חישוב ברביעית. הוא אומר, זה כמלול וגמר שווה רוב כוס. כוס זה רביעית. רוב כוס זה 51% של רביעית. כן. מה? לפי זה מלול וגמר, זה יהיה 104% של רביעית. נניח. מדייקים כולם, זה בא בעשרה. 112, נכון? נכון. כן. זה שיטת התוספות. אני כבר אומר בסוגריים שהשולחן ערוך פסקו כמו תוספות. אבל לא כן דעת הגאונים. הסתכלו בראש, שורה רביעית, ודלו כרב אמרם ורב צמח גדעון שכתבו אם קידש ולא טעם רביעית לא יצא דמרמר המקדש עם טעם. מה המשך? עם טעם, מה כתוב? המקדש עם טעם וכולי, מהו טעם? מלול וגמר. סימן שגאונים סוברים שמלול וגמר שווה רביעית. זה שיטת הגאונים, מלול וגמר זה רביעית. תסתכלו גם בעמוד השני, בצד השני. ספר העיתים לרבי לרי ברצלוני, וכתב רב אמרם הכי, ותואם ממנו כדי רביעית. ואם קידש ולא טעם ממנו כדי רביעית, לא יצא ידי חובתו, דקה מרידה מקדש אם טעם לא לוגמיו, יצא ממנו לא יצא, דיינו כדי רביעית. הנה. אמר צמר, אמר רב צמר גאון, נמי אחי הכתב אחי קידש ולא שאת הרביעית, לא יצא ידי חובתו, נמי נמי קידש אם תם לא לוגמיו, יצא ואם לאו לא יצא. אז זה שיטה אחרת, שיטה, אני לא יודע, נראה לי שמאוד חם. לא? או להוריד את החום, או משהו, איזה חום הוא עשה? 22? חם לכם, מוכר לכם? חם, חם. אני מרגיש, אני מתחיל להירדם. גם לי ששתיתי רביעית יין. טוב. כן. למה אמר, התוספות הסבירו שמלול לא לומר זה קיבלו לומר. אה? מה הם סוברים? זה רוב. ומה הם סוברים? רב צמח גאון. מלול לא לומר, זה רביעית. אבל למה צריך להגיד שגם גאונים מסכים לזה שמלול לא לומר זה קיבלו לומר? לא, הם לא סוברים שקיבלו לא לומר זה קיבלו לא לומר. הם סוברים לא לומר. הם סוברים שאדם חריג מלול לא לומר. לא לומר, כן, כיפשו אותו. הם לא אומרים קיבלו לא לומר, אלא מלול לא לומר, וזה רביעית. יש כמובן שאלות על זה. מה, מה, מה? לא, הם סוברים מלול לא לומר. מפשטות לא. הנה. וכאמרינן, ספר עיתים, אם תם לא לוגמר, יצא, ואם לאו לא יצא, דיינו רביעית. לא אומרים כי אם לא לוגמר, לא לוגמר. זה חידוש של תוספות, כתוב לא לוגמר, ואם תוספות אומרים לא לוגמר, זה כי אם לא לוגמר, לא כתוב בגמרה, זה כתוב במסרת יומה. בגלל סיבות שונות. פה לא כתוב שאם לא לוגמר, זה כי אם לא לוגמר. אז למה כל פעם שכתוב בחזל לא לוגמר, זה כי אם לא לוגמר? כן, כי פשוטו. לא לוגמר, זה מלא לוגמר.
בניגוד לתוספות, שהבינו שמלול הגמר זה יותר מרביעית, צריכים להגיד שלפי הגאונים, מלול הגמר שווה רביעית. זה מה שהם הבינו. לפי זה מה המחלוקת שבית שמאי ובית הלל? סליחה, מחקתי. אוקיי. טוב, אני לא אכנס לפלפול הזה. אז יש לנו שאלה. כתוב שבליל הסדר אדם יוצא ידי חובה על ידי שהוא שתה רוב כוס. מה גודל הכוס? רביעית. אם הוא שותה רוב כוס, כמה הוא שתה? פחות מרביעית. אם הוא שתה פחות מרביעית, איך הוא יצא ידי חובת קידוש? תשובה? צריכים להגיד, לשיטתם, שרוב כוס, מה פירושו של דבר רוב כוס? רוב האגרטל. ובתוך האגרטל כמה יש? חצי קוב מים, חצי קוב יין. ולכן רוב כוס זה לפי השיטה ששומרת שרוב כוס, הכוונה יחסית לכוס. לא רוב רביעית, אלא רוב יחסית לכוס. ויכול להיות שברוב כוס הזו יש רביעית. מובן? לא מובן? אז זה עוד פעם. השאלה, אם אנחנו מבינים שרוב כוס, הכוונה, הכוס היא רביעית, אז רוב כוס, פירוש הדבר רוב רביעית, ואז לפי הקשה, כי אחד מהכוסות זה קידוש, ובקידוש, לפי שיטת הגאונים, צריכים לשלוט רביעית, שאתה שותה רוב כוס. אבל לא, זה הם סוברים כמו שיטת הר"ן שנראה מיד, שרוב כוס לגבי ארבע כוסות בליל הסדר, הכוונה, רוב הכוס שיש בפניך, ולכן יכול להיות שברוב כוס, יש רביעית, למה? כי הכוס הזאת יש בערב הרביעיות, כשאתה שותה רוב כוס, שתית היא רביעית. זאת אומרת, אתה צריך לשתות, לפי הגאונים, רוב כוס, כשזה לכל הפחות, רביעית. למה אפשר לתרץ שהרוב כוס שמוצג בגמרן, זה באמת, זה המינימום לארבע כוסות, אבל באמת הכוס של הקדוש יותר. כי כתוב, כי אחד מארבע כוסות זה קידוש. אז אתה רוצה להגיד שמה שכתוב זה מתייחס רק לשלושת הכוסות ולא לכוס הראשונה. כי כן, זה כמו שנקרא. מה? למה הוא קינטה? המינימום לכוס של ארבע כוסות זה להיות רביעית. זה צריכים לשתות רוב רביעית. צריכים לשתות רוב כוס. בסדר. וזה קשור, כתוב שבארבע כוסות אתה שותה רוב כוס. בזה לצאת ידי ארבע כוסות ולא לצאת ידי קידוש? מה כן? מה כן? אז אני רוצה להבין, הכוס הראשונה מה זה? הכוס הראשונה זה כוס של קידוש. מי אמר שאתה יוצא ידי חובת ארבע כוסות בלי לצאת ידי חובת קידוש? אם הכוס הראשונה זה כוס של קידוש? מי אמר לך? שיש שני דינים בכוס הראשונה, היא גם חלק מארבע כוסות וגם כוס של קידוש. מי אומר לך שיש דבר כזה? בשביל לומר ששני הדינים דין אחד, זה קידוש בפני עצמו. מי אמר לך שזה דין אחד? הרי זה כל העניין, שתקנו ארבע כוסות, הראשונים אומרים, על מה? על ארבע מצוות. המצווה הראשונה זה הקידוש וכו' וכדומה, השנייה זה המגיד והשלישית זה זה. אז תקנו את הכוס על הקידוש. אז אני אצטרף את זה. ברגע שצירפת, אז בשביל לצאת ידי חובה, זה צריך להיות שיעור כוס של קידוש. מכל מקום, זה דוחק. העובדה שהראשונים לא הבינו כך. בסדר, זה מתרץ כך, תרץ כך.
במרצת, שותה ארבע כוסות ביחד, הגרטל שלם, נו, אז מה? בסדר, אז זה כבר מפלפלים וזה, ולכן הגמרא אומרת ממה הוא יצא ומה הוא לא יצא, נו, זה מה שהגמרא אומרת. בסדר, אבל כשכותבים שאדם צריך לשתות רוב כוס, לא מדברים על איזה חיטים צא של אדם לא יצא ידי חובה. הם יוצאים ידי חובת החירות, אבל הגמרא אומרת סתם, לא, אז הגמרא הייתה צריכה להגיד, הוא לא יוצא ידי חובת הקידוש, אלא הוא יוצא ידי חובת זה. הגמרא אומרת שותה ארבע כוסות, יוצא ידי חובה. אדם בא לרב, שואל אותו, הרב, מה אני צריך לשתות בליל הסדר? תשתה רוב כוס. אחרי שיוצא, כן, אבל לא יצא ידי חובת זה, ולא יצא תקן ידי חובת זה, ויצא ידי חובת חירות, ולא יצא ידי חובת יין. נו. כתוב הגמרא שאדם יוצא ידי חובת ארבע כוסות. יוצא את ארבעת חובות כוס, הכוונה שהוא יצא ידי חובה. אני רק אגיד עכשיו בקצרה מאוד את שיטת הר"ן, בלי להיכנס אליה בהרחבה. לפי התוספות, תוספות אומר ש... תסתכלו בתוספות השני, בשורה השלישית, ונראה שהוא רוב כוס, שהוא רוב רביעית, דמרינה לקמן, והוא שתה רובה דקוסה, דקסה, ודווקא לאדם בינוני, ולאוג מלך הבשן, בהתפה כדמרינה נתן. ולאוג מלך הבשן, הוא צריך לשתות... יחסית לפה שלו, הר"ן חולק ואומר מקסימום רביעית, מאידך הר"ן מתלבט מאוד מה היחס בין שיעור רוב כוס לבין שיעור רביעית, ולכן הר"ן סובר שרוב כוס הכוונה רוב הכוס שנמצא בפניך. לכן זה מחלוקת, האם רוב כוס הכוונה רוב רביעית, או רוב כוס, הכוונה רוב הכוס שנמצא לפניך, ולכן מחבירים בליל הסדר לא להשתמש בכוסות יותר מדי גדולים. עד כאן המחלוקת הזאת. סיכום נפסק, כמו שכתוב בדף, כמו שיטת התוספות, בצד השני, למטה, צריך לשתות מכוס של קידוש מלא לוגמיו, דיינו כל שסלקנו לצד אחד בפיו ויראה מלוא לוגמיו, והוא רובו של רביעית. אדם צריך לשתות רוב רביעית. וזה נחשב כמלוא לוגמיו. דן הביאור הלכה מה מילד קטן. אדם שכמלוא לוגמיו זה פחות מרוב רביעית. האם הוא צריך לשתות רוב רביעית, או מספיק, אם לא נוגמר, לפי הפה שלו. המשנה ברורה נוטה בביאור הלכה, להקל אפילו אם זה רוב רביעית, לילד. אבל יש אדם שהוא ננס, יש לו פחות מלא נוגמר, זה פחות מרביעית, יכול להיות שהוא צריך לשתות רוב רביעית, ולא יכול להסתפק במלא נוגמר, בילד קטן אפשר להקל, כך הוא כותב. אבל כל מה שדיברנו עד עכשיו זה סינית או לטינית. רביעית, לא לוגמה, רוב רביעית. כמה זה? מה זה רביעית? רביעית זה רביעית הלוג. אז ידוע, בסימן שלנו זה סימן רשע אין א', רשם ביור הלכה ארוך, שדן בשאלה הזאת. מה זה רביעית? הוא מביא את המחלוקת המפורסמת בין האחרונים, האם השתנו והתקטנו השיעורים. יש צלח, הוא הנודע ביהודה. שהצלח לקח את השיעור, יש בחזל את השיעור שמתחייבים עליו בחלה. השיעור שמתחייבים עליו בחלה מופיע בחזל גם בשיעורים של נפח. נפח, מה זה?
לוג, ביצה. ויש גם אותו חישוב באצבעות. עשה הצלח חישוב באצבעות, הגיע לנפח מסוים. עשה את אותו חישוב בביצים, הגיע לחצי נפח. אמר הצלח, התקטנו הביצים בחצי. ולכן, לוג, אני אמחוק את זה, כדי שזה יהיה ברור. כך, אילבלי הצלח, לוג זה רביעית, זה רביעית הלוג. לוג זה שש ביצים, כך כתוב בחזר. אם לוג זה שש ביצים, רביעי כלוג, זה ביצה וחצי. אז אם אני שואל כמה אני צריך, מה זה שיעור רביעית, תיקח ביצה, תלך למקולת, תקנה ביצה וחצי במקולת, תמלא כוס, תמלא כלי במים, תכניס ביצה וחצי, מה שישפך זה ביצה וחצי, זה רביעית. הלוג. אבל בא הצלח ואומר, לא, אחרי שעשיתי את החישוב, עשיתי את החישוב באצבעות, ועשיתי את החישוב בביצים, מתוך הנחה שהאצבעות של בני אדם לא השתנה מאז משה רבינו ועד היום, אז השיעור שמחייב זה השיעור באצבעות, והשיעור באצבעות זה פי שניים מהשיעור של ביצים. אז צריכים להניח שהביצים התקטנו בחצי. לכן, כמה נצטרך בשביל רביעית הלוג? תשובה? שלוש ביצים. אם אתה אומר שלא השתנה, אז זה ביצה וחצי. זאת אומרת שלפי זה ישנה מחלוקת לגבי שיעור רביעית. יש מי שטוען ששיעור רביעית זה נפח מסוים, ויש מי שאומר ששיעור רביעית, מה זה? פי שניים. זה שני השיעורים שאנחנו מכירים בשיעור רביעית. עדיין מכירים שיש שיעור אחד, 86 סמק, בגימטריה קוס, ושיעור שני זה 150 סמק, שזה מהפי שניים. זה שני השיעורים. כי הכל תלוי, מה זה אם שיעור, אם הביצים התקטנו, הביצים לא התקטנו. זה שיטת הצלח. הידועה שלפי הצלח, בימינו רביעית, זה שלוש ביצים של המקולת. מה? כי זה לא בדיוק אותו דבר. כי יש מחלוקת גם איך מודדים את האמה ואת אצבעות, זה אמות וכו'. זה גם משנה קצת. הצלח זה נודע ביהודה, לפני כ-150 שנה, 170 שנה, משהו כזה. הוא חישב, טוב, זה בערך מה שיש. רק שנייה אחת, עוד דבר אחד, חשוב לדעת, כזית זה חצי ביצה. תכן שזה משפיע גם על כזית, אבל אני רוצה להמשיך הלאה כדי להעביר את הדבר. אומר המשנה ברורה, יש לנו עוד איך למדוד את הדברים. איך? אנחנו יודעים שכמלוא לוגמיו, מה זה? מלוא לוגמיו. מלוא לוגמיו, כמה זה? מלוא לוגמיו? מלוא לוגמיו. זה יותר מרבית. אז בואו אני חשב, כמה ביצים אפשר להכניס בפה? במשנה ברורה בדק, כמה ביצים אפשר להכניס בפה? דבר לו שאפשר להכניס בפה יותר מאשר שני ביצים. אז לפי ששני ביצים זה יותר מרביעית. לפי הצלח יוצא שרביעית זה שלוש ביצים. אבל כשאתה עושה את החישוב עם לא לוגמיו, לא לוגמיו זה יותר מרביעית לפי תוספות, ובתוך הפה אפשר להכניס רק שני ביצים.
אז זה מוכיח שהביצים שלנו לא התקטנו עד כדי כך. ולפי זה כמלוא לוגמיו, כמה זה? כמלוא לוגמיו, כמה זה? אם אפשר להכניס, אם כלו לוגמיו אפשר להכניס קצת יותר משני ביצים, אז כמלוא לוגמיו כמה זה? ביצה. קצת יותר מביצה. קצת יותר מביצה. וכמה זה כמלוא לוגמיו? תשובה. אבל כמלוא לוגמיו כמה זה? ברביעיות. מה? רוב רביעית. רוב רביעית, לפי זה שווה ביצה. זה לא רחוק מהשיעור של חז"ל. השיעור של חז"ל, רביעית שלמה זה ביצה וחצי, רוב רביעית זה ביצה. אני לא יודע בדיוק מה זה רוב רביעית. אולי רוב רביעית זה 57.4%. אז יוצא בערך בעבר 1.5, בערך דומה. אז הוא אומר, זה לא השתנה כל כך הרבה. לא השתנה כל כך הרבה. ומזה כל הבלגן לגבי שיעורי רביעית. מה שנשאר, נשארת לפי זה סתירה. למה נשארת סתירה? כי לפי החישובים של הצלח, יוצא שרביעית זה... לפי הצלח, 3 ביצים. לפי החישוב של המשנה ברורה, זה קרוב לשיעור הקודם, ביצה וחצי. אחרי אומר המשנה ברורה, שבדינים של תורה אנחנו נחמיר כמו הצלח, בדינים ברבנן אנחנו נקל כמו השיעור שלו, שרביעית זה 2 ביצים או קצת פחות. מה דורה הייתה? פסח. פסח זה דורה. פסח דורה הייתה. קידוש זה דורה הייתה? היין זה לא דורה הייתה. הקידוש דורה הייתה, היין הוא לא דורה הייתה. אבל מה כאן דורה הייתה? עוד לא נתתם לי דוגמה של דורה הייתה ממש. אני מחכה בסבלנות. מה? יום כיפור, להקל, להקל, אתה רוצה להקל ביום כיפור? לא נקל ביום כיפור? מה? רגע, רגע, לא מחמיר, אני שואל אותך, מתי צריכים להחמיר כמו הצלר בזדנים דורייתא? מה? יפה מאוד, למה אכילת מצה? כי מה זה קשור לעניין? אכילת מצה? מה? כי זית זה חצי ביצה? אז אם חצי ביצה, זה צריך להיות לפי זה, לא חצי ביצה, אלא כמה? ביצה. אז בפסח נחמיר. אף על פי שקידוש זה לא דורה, היין בקידוש זה לא דורה איתה, אומר גם להחמיר בקידוש. בקידוש להשתמש בכוס שיש בו 3 ביצים. כמה זה יהיה בערך 3 ביצים? לפי זה? 150 סמ"ק. אומר לכל הפרות 2 ביצים. בקידוש היום, זה דבר שעוד לא עסקנו בו, שקידוש היום, ודאי שהוא לא דורה הייתה, מספיק כוס בנפח של ביצה וחצי של ימים. כל זה זה לגבי גודל הכוס. כי הכוס צריך להיות רביעית. כמה צריכים לשתות? רוב רביעית. לא צריך לשתות את הכל. העיקר שזה לך כוס גדולה. אפשר להסתפק במלוא לוגמיו, שלא
וכולי. אז בואו נראה את הקטע שבה הוא מסכם את הדברים בדף. איפה זה? בדף שלי. הכל הלך לאיבוד, בלבל לגמרי. משנה ברורה. רובו של רביעית. קטע אחרון בסוף העמוד. רובו של רביעית. היינו באדם בינוני. מחזיק שיעורו כך. רובו של רביעית. אבל באדם גדול, זה תוספות אומרים, גדול ביותר, משארים כמלוא לוגמלא גדידי. כמלוא לוגמיו, שזה רוב רביעית, זה באדם רגיל. כמוני. אבל אדם כזה גבוה, יכול להיות שלא. ומכל מקום לא בא לשתות פמרבית. אבל לא צריך לשתות יותר מרבית, אלא כמלוא לוגמיו שלו. ודעד שיעור רביעית, הוא כמעט מלוא שתי קליפות מביצה בינונית, שתרנגולת. מה זה מלוא שתי קליפות מביצה בינונית של תרנגולת? כמובן, שני ביצים לא כולל הקליפות, אלא מה שבתוך הקליפה. והוא שהוא ביצה ומחצה עם הקליפה. זה כמובן לפי הדינים של עיקר דין חזל. דולוג שישה ביצים כי איתה בגמרה, וממיל הרביעית הלוג הוא ביצה וחצי. מגן אברהם, פרי בגדים וכו'. ויש מחמירים מאוד בעניין השיעורים, והוכיחו את הביצים נתקטמו בזמננו למחצית ממה שהיה בימי הגמרא. וכן שיעור רביעית הוא בכפליים. וכן אף כמיני מזה, לעניין כזית מצה, דוקי חצי ביצה, כמובן בסימן תמבר, ומי לא רחם מה שכתבנו בעניין זה, זה נכון אחוש לדברים לעניין קידוש של לילה, וכל פעם יראה לכתחילה שיחזיק הכוס כשני ביצים. נקודה. והשתייה, אף שהכוס גדול, די שישתק אם לא לא גדב דידי. ודעוד, דשיעור שאם לא לא גמר, צריך לשתות בלי הפסק הרבה בינתיים, דיינו שלא ישאה מתחילת שתייה ראשונה, לסוף שתייה האחרונה, יותר מגדיר שתיית רביעית, וכל פעם להפסיק גם רב, וכדי אכילת פרס, ומשיג ודכילת פרס, וכדי עבד לא יצא, וצריך להיזהר בזה, שמקדש בשחית על היש, אז מצוי לי כאש, וזה, מבינים? יש אנשים ששותים בבוקר, עושים קידוש, על וויסקי. רחמנא ליצלן. אז דבר ראשון צריך שבכוס יהיה רביעית, וויסקי. ולא כוסית קטנה. עוד נדון בזה. כוסית קטנה של ברנדי, כוסית קטנה של ברומף, כוסית קטנה של אלכוהול. לא, צריך להיות כוס רביעית. דבר שני, אתה צריך לשתות, כי אם לא לא גמר. זה טוב בשביל שתיינים דגולים, שמסוגלים לשתוק מלוא לוגמיו וויסקי בבת אחת. אלא בדרך כלל, שותים קצת, שותים קצת עוגה, קצת, צריך להיות בשיעור אכילת פרס, יש 4 דקות, 3 דקות, לא למרוח את זה על 3/4 שעה. מה נוהגים למעשה? 86? 150? חוששים לשיטת התלך? חוששים לשיטת המשנה ברורה? פוסקים כי עיקר הדין שהשיעורים לא יתקטנו? חלק את הדפים. סקירה של השיטות השונות. לאחר הוראתו של רבנו הצלח, לפני 150 שנה, הורה חתם סופר, או הורה כדבריו חתם סופר, לפי המבואר בספר מעשירה, נקודה. לפי המבואר בספר מעשירה, נהג אף הגרא להחמיר כן. ובעקבותיו, גם תלמידו של הגרא, רב חיים מוולוז'ין. וכמה מקהילות וגלילות ישראל נתקבל המנהג להחמיר כדבריהם. כך כתוב בהקדמת שיעורים של תורה לבעל קהילות יעקב. ולדוגמה, ניתן לכתוב, לראות במכתבו של מרן החזוני, שזה צהל, רב חיים נאה.
שכתב אודות השיעור הגדול במידות, הרזקתי את המקובל בכל תפוצות הגולה, ולא שמעתי מעולם ערעור על זה. דיינו, ערעור על מה? על השיעור הגדול של הצלח. אך פה, בארץ, שמעתי שהן דברי הרמב״ם מתאימים, חשבון המידה של הגולה. ופתאום הגיע לארץ, גילה ששיעור אחר, לרביעית, השיעור הקטן, הנקרא שיעור רב חיים בני, פתאום גילה בעל ארץ ישראל. אז פה בהערה למטה, כותבים, תסתכלו ירה, במערה 12 למטה. ממשמעות לשון זה, של מרם זו צוקל החזוניש, נראה שלא הכיר כלל את השיעור הקטן, ומסתום אין שלא היה נוגע בגלולותיו כלל, בכלל לא היה שיעור קטן, רק השיעור, למטה, הערה 12. אך יש לעיין בזה, ממעשה ששמעתי, אנוכי כותב השורות, ממרן רב שלום זלמן אורי בר זצ"ל, שכאשר נכנס החזון איש לביתו של אחיו, הגאון רבי מאיר קרליץ, מצאו בסוף אמירת סדר הקידוש. והיה אותו הקידוש נאמר גביע שהיה כשיעור קטן. אמר חזון איש לאחיו שדעתו לא יצא ידי חובת קידוש בגביע הזה, ועליו לחזור לקדש. כששמע רעייתו של רב חיים, של רב מאיר את הדברים, נקשה לארון, והביאה גביע בשיעור דומה. ושאלה את החזון איש, הלא אבי אמר קידוש על גביע הזה במשך כל ימי חייו, האומנם לא יצא מעולם ידי חובה, לחובתו? וחייה החזון איש לשם הדברים, עד כאן מעשה ששמעתי. והנה חמיב שרב מאיר קרליץ היה בעל החשק שלמה, רבה של העיר וילנה, לעיר זו עיר מגוריו של החזוני שהייתה, ממש מה מכאן שידוע מוכר השיעור הקטן באותו המקום צר ביור. הסיפור הכי מופלא זה סיפור שאפשר לכתוב עליו ספר בלשים, הקוס של החפץ חיים. המשפחה של החפץ חיים יש להם את הקוס של החפץ חיים, והקוס של הכיתוש של החפץ חיים זה לא שלוש ביצים אלא זה קוס קטנה שנכנסים בה בקושי 86 סמק. אז בוא נבדוק את הקוס של החפץ חיים, היא נעלמה. לפתע נעלמה הקוס של החפץ חיים. יש אנשים, מדדתי את הקוס, וככה יש אחרים, אני מדדתי את הקוס, כלומר ראיתי את הקוס, בקיצור, הקוס של החפץ חיים הפך להיות 150 קוסות, שכל אחד מדד אותו ונתן שיעור אחר, ומי שרוצה אני יכול להפנות אותו לאיזה שרשור שבו כל אחד מביא מייסים שהוא מדדו, וזה מדד וזה ראה וזה נעלם וזה הקוס וזה לא הקוס, ואיפה בדיוק נמצאת הקוס הזו? נמצאת בארץ, נמצאת באמריקה, נמצאת אצל יורש זה, נמצאת אצל יורש אחר. יש שאלה גדולה לגבי הקוס של החפץ חיים בעצמו, שלכאורה הוא היה קוס קטנה בעצמה. אז יש שאלה, בכל אופן החזון איש, וזה ידוע, זה השיעור של החזון איש, 150 סרק, מה השעה בכלל? לא, זה בסדר, אנחנו עוד עומדים בזמן. אז זה השיעור של החזון איש, 150 סרק, ולכאורה החזון איש בכלל לא הכיר, הוא לא מכיר עם שיעור אחר. הגיע לארץ, פתאום גילה ששיעור אחר. אז פה מספרים שבווילנה, בעל חלק שלמה, שהיה רבה של העיר וילנה, הוא בעצמו ישתמש בקוס קטנה. אז בואו נחזור לעניינים. מאידך, כמשיך הרוב המכריע של עם ישראל לנהוג בשיעור הקטן. ולא חשש לדעת המגדילים את השיעור. בהקשר לזה יובל העולם, מנהג ירושלים, מנהג הספרדים, מנהג העולם, למשנה ברורה, וסתימת הפוסקים. מנהג ירושלים, מנהג ירושלים כשיעור הקטן. וכן לשון רב צבי פסר פרנק, רבה של ירושלים. וכן היה מוזג ונהוג בירושלים בזמן נוחותם של גדוני ארץ, תקיפי דער הקדישה. כלומר, כך היה נהוג בירושלים בזמן שהנהיגו את ירושלים גדולי עולם. לא אפשר להגיד בטלונים ועמי הארץ, לא. וחלילה
למישהו לשנות דבר מכל מה שהיה נהוג מימי הגאונים הנזכרים שחייבים להיזהר בגחלתם ולא להגיד לא יצאו ידי חובה כי השיעור שלהם היה קטן. וכן לשון הגאון הרב הרצוג, כר מקובל בירושלים מימי רבנן גאוני קשישי. וכן כתב רב שלמה זלמן אויובך, שעיקר הוראה היא כמו שבירה רב חיים נוי זל בספריו, וכן היה מנהג בירושלים מקדמת דנא, וגם הרב ליושיב אומר אותו דבר. 80 סמ"ק כשיעור כוס, כגמטריה כוס. 86, כן, 80, מה אמרתי? לא, 86, כוס, גמטריה. מנהג הספרדים, כבר ידוע דת מרן השולחן ערוך שסובר כשיעור הקטן. כפי שעיד על כך רבינו הצלח בדבריו. שכאשר הצלח חידש את שיעורו הגדול, כתב שהוא שלא כדברי השולחן ערוך. ומדורו, לפני 450 שנה, דור השולחן ערוך ועד ימינו אנו, עם שיעור הפוסקים הספרדים, כולם לנהוג כשיעור הקטן, בכל ארזות פזוריהם, ולאורך כל הדורות שמאז ועד עתה. וכן לשון הגאון רבי עובדיה דעיה זצ"ל, בל יסכיל עבדי, שהיה דיין בבית דין הגדול, עכשיו גדולי גדולי הפוסקים הספרדים פה בארץ ישראל, במכתובו בראש ספר שערי מקווה, מיום עומדי על דעתי. והייתי דן לפני רבותיו יוצא כמיים על ידם, ככה יודנים להלכה ולמעשה, ככה נודנים אחריהם פה בארץ ישראל, וכל המרבה לבדוק בספרן של ראשונים, שהיו מתקופת מרן הקדוש, ועד תקופתנו אנחנו, עיניו תחזנה, כי יחד כולם שווים לטובה, ואחרון חביב מרון אחידה, ואחריהם נמשכו כל גדולי האחרונים אשר כל בית ישראל נכון עליהם הגאון בן איש חי וחיים לראש, וכן כמה ספרי האחרונים ואין מספר הספרנים נוהגים כשיעור הקטן 86 סבק. מנהג האוילם, האוילם המשיך לנהוג כשיעור הקטן כפי שנהוג היה קודם הצלח. וכאן מצינו בלשון המשנה ברורה, המתייחס לשיעור זה בשם מנהג העולם, ואדמור מגור זצ"ל בעל פני מנחם, כתב שהגביע של אביו, האדמור בעל האמרי אמת, זה בן של השפת אמת, היה בערך 88 סמ"ק, וסיים וכתב, וכך נהגו תמיד אצלנו לשמור על שיעור זה, שמקובל מדורות מגדולי צדיקי קבל. סתימת הפוסקים. המשנה ברורה, להלכה, לסמוך על שיעור הקטן לכתחילה במילה דרבנן, ואילו בדורייתא פסק להחמיר לכתחילה כשיעור הסלח, כפי שפסק גם פרופ' גמליאל, פסק גם משה פיינשטיין. זאת אומרת, יש פוסקים שמחמירים. כבר הובא עליה דברי הגשה, אז אויבך לפסוק כשיעור רב חיים נאה, וכן הרב אליושיב, כבר הודעתי דעתי שהשיעור המקובל ושכך נהגו ונהגים הוא כשיעור רב חיים נאה. הרב אוזנר כתב שסימת כל הפוסקים בעל שבט הלוי שלא חשוב חידושו של הצלח. טוב, אז יש כאלה שפסקו כמו השיעור של הצלח, יש כאלה שפסקו כמו שיעור של השיעור הקדום. אני רק רוצה להביא לכם דבר מעניין, אם אני אמצא את זה פה בדפים שלי שהתבלבלו לחלוטין. ולסיים בזה, נראה אם אני אמצא את זה. אין לי זה פה. אז מה נעשה? אין לי זה כאן. יהיה תשובה שרב שירה גאון שנשאל, נופיע בספר אוצר הגאונים, שנשאל על השיעורים, הוא אומר שהשיעורים ידועים. לוג זה שש ביצים, ורבית הלוג זה ביצה וחצי. והוא כותב, השיעורים של הביצים לא נשתנו מאז ועד היום. כך הוא כותב, רב שרירה גאון. בהוצאת אוצר הגאונים, שיצא על ידי תלמיד של הרב קוק, של הרב יקוק, הרב בנימין בנה של לוין, הרב קוק מעיר על זה, זה בניגוד לשיטת הצלח. אלא אם כן נגיד, שמאז מאז תקופה רב שרירה הגאון עד ימינו, אז השתנו, התקטנו הביצים. בכל אופן, עד רב שרירה הגאון, מתקופת הגאונים, לא השתנו הביצים. הוא אומר,
זה מה שאנחנו רואים, זה אותם ביצים, כמו שהיה בתקופת חז"ל, זה אותם ביצים, זה על פי זה מחשבים. כך הוא כותב בתשובה. אז זהו זה. אז למדנו גם, תחילת השיעור עסקנו בשיעור שצריכים לשתות, אחר כך עסקנו בשיעורים ומידות, איך מחשבים את הדברים, זה תמצית הדברים, כמובן יש המון ספרים נכתבו על זה, עם המון פיפולים והמון בירורים, ושיטת הרמב״ם ומדידה כזאת, מדידה כזאת, ואם זה השתנה, לא השתנה, כן השתנה, לא השתנה, אבל זה תמצית הדברים כדי להיות קצת מושגים, שזה המטרה של השיעור. בעזרת השם, בשבוע הבא, יש נסוק בקידוש במקום סעודה, הלכה למעשה. ומה נקרא סעודה? בעזרת השם, בשבוע הבא.